משפטים שמורים ולוג 2 מתוך 3. שלום לכולם, כאן טוביה טוויגס ואנחנו הטוויגים. אז אספנו את כל המשפטים של המורים והעלינו אותם יחד. אז הולך להיות ולוג מטורף ומצחיק. אל תשכחו לכתוב איזה משפט קרה לכם ותכתבו לנו משפטים חדשים. אז לא לשכוח לעשות לייק ועוקב ולכתוב בתגובות. מוכנים? כן, כן. כוח, טוויגים יוצאים למשימה. אז מתחילים, אבל קודם כל שיר פתיחה של הטוויגים. תצטרפו אלינו. הטוויגים. מצחיק בלי הפסקה, אמא לימור רוקדת ישנה, תוהר בטלפון וטל כמו פעמון, אהבה משתוללת והם לא נותנים לישון. יש שמחה נשמה, משפחה לדוגמה, כוח הטוויגים יוצאים למשימה. יש שמחה נשמה, משפחה לדוגמה, כוח הטוויגים יוצאים למשימה. יצא שסו. אז תודה שחזרתם אלינו. יש לנו הודעה מיוחדת מהסוכן שלנו, חובזה. טוויגים יקרים, כן, הסוכן שלכם חובזה. יש לכם משימה מיוחדת במינה. אתם צריכים לעשות כמה שיותר משפטים של מורים. אם תצליחו תקבלו קופסה עם כלום בתוכה. מוכנים? למקומות. היכון. הלכתי לישון. זהו, אתם לא מכירים אותי מספיק טוב. אז בואי נעשה היכרות. כל אחד יגיד את שמו בחיה שמתחילה באות שלו. טוביה טווס. הטוויגים. מה זה פה, טיילת? הלוואי, לפחות הייתי קונה שרשרת. בטיילת, שרשרת. בית הספר זה הבית השני שלכם. או, מעולה! אז היום בערב עושים פה מסיבה, ועכשיו סוף סוף אפשר לשים את הרגליים על השולחן. שלום תלמידים, כאן המנהל שלכם חובזה. תרשמו הכל. המנהל חובזה, אתה מסתיר לי את הלוח. ואתה מסתיר לי את החופש. מעכב או מקדם אותנו? זה מרדים אותנו. הטוויגים. לשבת. לקום. לשבת, לקום. טוביה, תקריא מהספר. מי, אני? לא, סבתא שלי. זה לא אני. טוביה, שם. אבל כולם מדברים. ואם כולם יקפיצו לא, אני לא אקפוץ כי יש לי חוג קפוארה היום וההורים שלי שילמו על זה כסף, אז... שלום תלמידים, כאן המנהל שלכם חובזה. אני יודע מי עשה את זה, אבל אני לא אגיד את שמו. נכון, טוביה? באתם לפה רק לחמם את הכיסא? כן, מסכן הכיסא קר לו. איך יתחמם בלי הטוסטוס שלי? למה אני בילד הזה? הטוויגים. אני לא צועקת, אני רק מרימה את הכל. ואני בכלל לא מפריע בשיעור, אני רק משוחח. מה שאמרת זה רלוונטי לשיעור? הפוך, השיעור לא רלוונטי למה שאני אמרתי. שלום תלמידים, כאן המנהל שלכם חובזה. מי מתנדב לוועדת קישוט? תוציאו את דפים, בוחן פתע. אולי נעשה אותו מחר? אבל אז זה לא יהיה פתע. תודה מורה. הטוויגים. אני אתקשר להורים שלך. לא בטוח שהם יענו, להם לא משעמם בחיים. כי מסכים ולמורה אין לחיים. אבל זה גנון. הלוואי, בגנון אין שיעורי בית. שלום תלמידים, כאן המנהל שלכם חובזה. אתה מעתיק? אתה רוצה שאני אחלק את הציון חצי חצי 50-50?
למה 50-50? תיתן לי 100 וזהו. אין מסכים בשעת הסעודה. זה סעודה זה? זה בסך הכל סנדוויץ' עם ריבה. איפה הסלטים? איפה המנות הראשונות? למה אין קינוחים? הטוויגים! כן, טוביה. אפשר לצאת להתפנות? חכה שטל יחזור. ועכשיו תענה לי. מה התשובה של התרגיל? חכי שטל יחזור. טל? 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 טוב, אני אעשה את זה. שלום תלמידים, כאן המנהל שלכם חובזה. תוריד את הרגליים מהשולחן. מה, אתה בבית קפה? מה, אתה בחוף הים? מה, אתה בטיול שנתי? הלוואי. תגיד רם, מוחרם. אבל לא אמרתי רם. היא אמרה רק מי שאומר רם, אז זה מוכן. הטוויגים! אתה מעתיק כמו תוכי. אני רק מחכה לעוף כמו תוכי. אתם עם הגב אליי, וזה מאוד מפריע לי. ואת עם הפנים אליי, וזה מאוד מפריע לי. שלום תלמידים, כאן המנהל שלכם חובזה. מה אתה צועק? מה, אנחנו בשוק? רק היום! 4 אבטיחים במחיר של 40! רק היום! יש הנחה למנהלים? אני מדברת לעצמי. סליחה מורה, אמרת משהו? את מדברת לעצמך. הטוויגים! מדבר. יפה! מה זה, נולדת באוטובוס? תסגור את הדלת. נולדתי במטוס, אז אני יכול לעוף מפה? לא נולדתי באוטובוס, מטוס זה יותר. שלום תלמידים, כאן המנהל שלכם חובזה. מה זה ג'ונגל? מה, אתם גן חיות? צדקתי, גן חיות. מה אתה חושב, שנולדתי אתמול? יכול להיות שנולדת אתמול. מה שאומר שהתינוקת, מה שאומר הטוויגים! בכיתות אחרות כבר סיימנו את החומר. שכנעת אותי, גם אנחנו סיימנו את החומר. אפשר ללכת הביתה? אפשר ללכת למנהל. שלום תלמידים, כאן המנהל שלכם חובזה. לאכול בפה סגור. אני לא רוצה לשמוע את הלעיסות שלכם. אתה מתחכם? טוב די, עשית לי שקשוקה במוח. הטוויגים! טוויגים יקרים, הצלחתם במשימה. כל הכבוד לכוחותינו. עכשיו הסרטון ישמיד את עצמו בעוד 3 שניות. 3, 2. אז תודה רבה שהייתם איתנו, מחכים לכם בוולוג הבא. אז לא לשכוח לעשות לייק ועוקב ולכתוב בתגובות. שיהיה לכם יום מטורף!